התחיל מכאב ברגל. כיוון שאני מדריכת ספורט ואני עושה המון פעילות, זה כאב ברגל היה מתמשך ולא הפסיק ברגל הימין, שבא בעצם מנקודה כנראה בגב התחתון, נגש את זה דרך העקוז והרגל. בדרך כלל אני עושה טיפולים של מסאג'ים ודברים כאלה ומשחררת, הולכת למטפלים יותר, גם מטפלים ספורט, מטפלים של מטפלים ספורטאים, ואז המטפלת שאמרה לי, עד כאן, אני לא מצליחה להגיע אלייך, כאילו, הכאב התמשך קרוב לחודש וחצי, והמליצה לי להגיע לדוקטור דינה. אמרתי, טוב, אני מקבלת, ובאמת הגעתי לפה, לצורך הכאב הזה. היה לי ברור שמשהו שיש לי ברגל הוא סימפטום של איזה משהו שמציק לי, שמפריע לי, ואני צריכה לטפל בו. שברגע שהמטפלת אמרה לי, אני לא, זה חסום, אז זה עוד יותר הבנתי שמשהו חסום אצלי, שאני חייבת לפתוח אותו. לא ידעתי איך ולא ידעתי מה בדיוק לעשות וזה, אבל כשהגעתי לגן ודיברנו והסביר לי מה הולך לקרות, עוד יותר התחבר לי. עוד יותר הבנתי שבשיתוף פעולה שלי ושלו ביחד, אני הולכת להשתחרר מזה. אז תספר לי קצת מה עברת מאז ועד היום. וואו. כאבים עברו מהרגל לברך, והברך נתפסה על איזו תקופה ארוכה, ואחרי זה הכאב, והכאב כל הזמן טייל וטייל וטייל, כאילו עד שלגמרי השתחררתי. היום אני בשלב הרבה יותר מתקדם כבר בגוף שלי, מבחינת ההנאה שלו והתזוזה שלו והקבלה של השחרור הפנימי עם השחרור של הכאב. והרגשה פשוט מצוינת. אני ממליצה לכל מי ש... יש לי הרבה אנשים שעוברים דרכי עם כאבים, כי אני מאמנת, ואני ישר אומרת להם, חבר'ה, דוקטור דרימר. זאת השיטה. אל תשאלו מה, מי, איך, כי הרבה אנשים באמת ברמה, בוא נגיד, הרגילה של הרפואה, של מה שרגילים לטפל, יהיה להם מאוד קשה להבין מה עושים פה.